צופים יקרים. המונולוג הערב מוקדש לחברי הכנסת ליצמן, גפני, פורוש ודרי, שתוקפים את ראש הממשלה נפתלי בנט ושריו בשפה נמוכה ובוטה, בלשון משתלחת, כאילו שאין להם אלוהים. תוריד את הכיפה, צעק גפני לבנט. על כך מר גפני כבר אמרו חז"ל, קודם שתאמר לחברך טול קיסם מבין שיניך, טול קורה מבין עיניך. חבר הכנסת דרעי זעק, המדינה היהודית בסכנה, לא רב אריה, לא המדינה היהודית בסכנה, אלא הניתוק שלכם מבורות השומן והשמנת, עליהם ישבתם גם שאבתם, כששכחתם את החלקאים והעניים. הממשלה בראשות בנט תחריב את השבת, הוסיף דרעי. לא, אדוני נציג השקופים, לא את השבת היא תחריב, אלא את השחיתות השלטונית שש"ס הפכה לחלק ממנה. יותר מששמרו חברי הכנסת החרדים על השבת, הם שמרו על האינטרסים וחשבונות הבנק שלהם. על נערות התקציבים והכספים הייחודיים, שם ישבתם, גם בכיתם, בזוכריכם את מה שעשקתם. לפני שהפכו לחורצי לשון, היו החרדים לשון מוזניים. לפתע, אכפת להם מהמתנחלים. המפלגות החרדיות מעולם לא התעניינו ביהודה ושומרון, ושיתפו פעולה במשך שנים עם מרץ ומפלגת העבודה. מאיכן לפתע צמחה השנאה? מי חינך ולימד אתכם לסנוא כך שמאלנים? האם ייתכן שמורכם ורבכם הוא הנאשם בפלילים? אנחנו נמצאים ערב תשעה באב. חז"ל אמרו שהבית הראשון חרב בגלל שפיכות דמים, גילוי עריות ועבודה זרה. ואילו הבית השני חרב בגלל שנאת חינם. ללמדנו ששנאת חינם שקולה כנגד שלושת הפשעים גם יחד. התרסה נגד השמיים, לא פחות. קינה גפני את ההסכמים הקואליציוניים. מר גפני שכח ככל הנראה לעדכן את העיתונים החרדיים שהקדוש ברוך הוא מינה אותו לדוברו. ייתכן מר גפני, והיה זה השטן עצמו שיעץ לך לומר בתקופת בין המיצרים על ראש ממשלת ישראל הרשע הזה ושם רשעים ירכב. כבוד האדונים הנכבדים, ליצמן, פורוש, גפני ודרעי היקרים, לא מאלוהים אתם חרדים, אלא מאיבוד שלושת החפים של סר מייקל מכלוף זוהר, כסף, כבוד וכוח. עלינו רק לקוות שהעגלות העמוסות בשנאת חינם, המספקות לפיכם מרגליות, אינן נוסעות בשבתות. תעופו לנו מהעיניים, צרח גפני ירא השמיים. ומיד הוסיף ואמר, אנחנו אנשים רציניים, חונכנו משחר ילדותנו. למה חונכת, גפני? לקלל ולקרוא פרחח לראש ממשלת ישראל? להפיץ שנאת חינם? מי חינך אותך לנבל את פיך? כולנו תקווה שתקראו באמת את מגילת איכה ואת משמעותה. גם ישעיהו בן אמוץ, אותו תקראו השבת בהפטרה, עשוי להוסיף לכם מעט תבונה. קשרתם את גורלכם בגורלו של אוהב שוחד ורודף שלמונים. שפטו יתום וריבו אלמנה, ואל תסייעו לפדופילית לחמוק במשפטה. שמעת ליצמן? ונסיים בדבר תורה. חודשכם ומועדכם שנאה נפשי. היו עליי לתורך, ובפרוסכם כפיכם העלים עיניי מכם. גם אם תרבו תפילה, אינני שומע. אפילו אלוהים אומר לכם, קודם כל תהיו בני אדם, ואחר כך תבואו להתפלל. בקיצור, דרך ארץ קדמה לתורה. ועד שהחרדים יבחרו נציגים אחרים, ראויים וישרים, שמלבד כובעים שחורים, יהיה להם גם אלוהים, בואו ונצא לסיבוב כאן בכיכר סחריר. ויושב הבנט הזה, הנוכל והשקרן, ששיקר את כל העולם, ושיקר את הבוחרים שלו, לפחות היה אומר מילה, שאלו אותו, מה יהיה עם הילדים במעונות? תבוא ותגיד, אני אבדוק. תבוא ותגיד, אני בעד. תבוא ותגיד, אני נגד. תגיד משהו, ראש הממשלה. פשוט מתנהג כמו פרחח, לא כמו ראש ממשלה. ראש ממשלה הוא רפורמי. הממשלה בראשות בנט תחריב את השבת הקדושה. אם הוא חותם על כל הדברים בהסכמים קואליציוניים. את הגיור, את הרבנות הראשית, הכשרות. רפורמי, לא פחות מהרפורמי, אין הבדל ביניהם. בנט הפרחח! כל הדברים, מה שהוא עשה כרגע, הוא צריך להוריד את הכיפה, לפחות שכולם יבינו שהוא רפורמי, לא אחר מרפורמי לבד.
לפני שנתחיל, אני רוצה להגיד ערב טוב לפנינה רוזנבלום, אשת עסקים וחברת כנסת לשעבר מהליכוד, וישראל פריי, כתב פרשן דמוקרט TV. ערב טוב לכם. ערב טוב לך. פנינה, מה את אומרת? החרדים מברכים את בנט, שקרן, נוכל. תראה, קודם כל אני... פרחח. אני לא בעד הסגנון. הסגנון הוא פחות נכון בעיניי. אני יכולה גם להבין אותם. תראה, זה שהוא הבטיח לבוחרים והוא לא קיים, אז זה דבר שהוא באמת מרגיז הרבה אנשים. יחד עם זאת, לא, אני לא בעד הסגנון. אני חושב שהסגנון הוא לא נכון. אני למען האמת גם לא אהבתי את הסגנון של בנט השבוע במליאה. הוא לא קרא לגפני, לא נוכל ולא שקרן. לא, אבל בהתייחסות שלו גם... הוא לא אמר שם רשעים ירכב. להגיד על יהודי שם רשעים ירכב? אמרתי שאני לא בעד הסגנון הזה. אני ממש לא בעד הסגנון, אני חושבת שהסגנון... אבל את אומרת שבעיקרון הם צודקים, זה מה שאת רוצה לומר. הם צודקים בקטע הזה שאני חושבת שבנט, אם הוא כל... לא רק בנט, אני חושבת שכל נציג ציבור שרוצה להיות ראש ממשלה, חייב להתייחס למנדטים של הדתיים, חייב להבין שהמדינה הזאת צריכה להישען על הקולות שלהם, גם כן, חייב גם להתחשב ברגשות שלהם. למה לא חייב להתחשב בקולות של מרץ ומפלגת העבודה? אבל הוא חייב להתחשב גם בקולות שלהם, וגם בקולות של מרץ ומפלגת העבודה, וצריך למצוא את האיזון באמצע. המפלגות החרדיות דאגו לציבור החרדי או דאגו לכיס שלהם? תקשיב, אנחנו חיים עם המפלגות החרדיות כבר למעלה מ-70 שנה, ואתה צריך לדעת שזה חלק מנורמה, גם כשהשמאל היה בשלטון, הם שיתפו פעולה עם השמאל, הם ישבו עם השמאל. אבל כרגע... עם מרץ ומפלגת העבודה, עכשיו הם מדברים עליהם כפללה. כרגע אין שמאל ואין ימין. יש מה שנקרא... מה שנקרא peace and pieces. כל מיני פיסות של דברים שבכלל לא מחוברים אחד עם השני. זאת אומרת, זו ממשלה מאולצת. זו לא ממשלה נכונה. זו ממשלה שאם היום צריכים בכל העולם, יש את החוק של ה-CBD, שהחומר של CBD בקנאביס הוא חומר מצוין. נכון, נגיע לזה. רק שנייה. עוזר לזה, ורעם. לא נותן את הקול שלו, והם צריכים להיות תלויים ברעם, או בכל אחד אחר. נגיע לרעם, ישראל. כן, מצאנו את תחלואי ממשלה, ה-CBS או ה-CBT. בנט הוא פחות יהודי מגפני ודרי ופורוש וליצמן? תראו, צריך להגיד שחברי הכנסת החרדים יודעים לעשות אופוזיציה, ובאמת, זו לא מיתולוגיה, כמי שמסתובב בכנסת, אתה באמת רואה אותם פורחים. זה אופוזיציה, להגיד לו, תוריד את הכיפה? בלילות האלה שהם בוועדות מנצלים כל טריק, הם עושים את זה טוב, אבל ברשותך, אני לא רוצה להתייחס לאינטראקציה בין החרדים לבין בנט, אלא בין נציגי החרדים לבין הציבור שלהם. לטעמי, הפוליטיקאים החרדים עדיין תקועים בשנות ה-70 וה-80. הם זוכרים שברגע שהם בקואליציה, הכל בסדר. ברגע שהם באופוזיציה, הם בשנייה אחת מצליחים ללכד את הציבור שלהם. יוסי, אני משלים. הם בשנייה אחת מצליחים להגיד, אנטיוכוס, אנטישמים, יוונים, וישר כל הציבור שלהם מתכנס סביבם ומצליחים ליצור את הבידול נגד הממשלה, הם תקועים בשנות אור. כיום גם הציבור, לו היית מקשיב לדברים שאני אומר, אז היית מצליח להבין את הרעיון שהשאלה שלך הייתה מתייתרת. אני חושב שכיום אין בקרב הציבור שלהם את היכולת ואת הרצון לשמוע את זה, כלומר יש הרבה יותר בגרות ויש יותר ענייניות, והציבור שלהם רוצה לראות אותם עושה אופוזיציה טובה, אבל אופוזיציה עניינית, כי הכללות האלה והמיזוגניות הזו והברבריות הזו לא מועילה להם גם בתוך הבייס שלהם, גם בתוך הבית. כלומר, אתה אומר שיש תסיסה בבייס נגד הנציגים בכנסת? תסיסה זו כותרת, אבל אני חושב שהם עושים, הרי למה בן אדם מגיע לוועדה ומתחיל להשתולל ולצרוח, הרי זה לא באמת משרת, זה לא כלי פרלמנטרי. זה נועד בסוף למצלמות, לבית, שאחרי זה בביטאון יהיה יכול להיות כתוב, אמר, התבטא בחריפות. העסק קצת השתנה. אני לא משוכנע שזה מצליח לחלחל את מה שאני רוצה. אבל דבר אחד, אני חושבת שיש לנו זיכרון נורא נורא קצר, מכיוון שהליכוד היה בשלטון והייתה את האופוזיציה, אז אתם לא זוכרים את האופוזיציה
שהייתה שם, שגם התלהמה, ושגם דיברה לא יפה, ושגם עשתה, אני חושבת שכל הדברים האלה לא יפים. אפשר תמיד להסביר כל התנהלות שגם מישהו אחר יתנהל ככה. זה לא הסבר לשום דבר, יש דיון רציני. האם להגיד שם רשעים ירקב לראש ממשלה בגלל שאתה לא בקואליציה, האם זה לגיטימי או לא? האם היה בצד השני גם מישהו שאמר את זה, נדון בזה בהזדמנות? לא לגיטימי לרדת לרמה הזאת, לא לגיטימי בתור בן אדם, בתור אזרח מדינת ישראל, אני חושב שזה בושה וחרפה לכולם בכנסת בשפה שהם מתנהגים, שמאל וימין, נקודה. זה בושה וחרפה איך שמתנהל שם העניינים. זה הכל, ואני חושב okay. שכולם צריכים להוריד את הטונים שלהם, okay. ולהתחיל לדבר גם אם הם מתנגדים למה שזה בצורה אחרת. זה הכל, אני חושב שזה גרוע. צריך לשנות את הסגנון. עכשיו yeah. נעבור לנושא השני שלנו. רע"מ מערימה קשיים על הממשלה. כן, נורא. גרוע מאוד, גרוע מאוד, ויש לנו להיום, למשל, סתם דוגמה, כמו שאמרתי, את ה-CBD שהיה אמור לצאת מפקודת הסמים, מוצר שחייב להיות עוזר לאנשים, אם זה לכאבים, אם זה לדברים רפואיים. צריך כאן גילוי נאות, פנינה, שאת מושקעת במוצר לא, הזה. לא, אני לא מושקעת, יש לי חברה שנקראת קנאביס ביוטק, אז אין לזה שום קשר, אבל זה דבר שהוא כל כך חשוב, ולא יכול להיות, ולא יכול להיות שהממשלה הזאת בכלל תהיה, תמשיך להתנהל, עם זה שהיא צריכה להישען על המשותפת ועל רע"מ, לא נכון, זה לא נכון, כי ממשלה שאין לה מינימום, מינימום 62, 63 לא יכולה להתקיים לכן. המנטרות האלה שייכים לימי האירוויזיון העליזים, תסלחי לי, להגיד בישראל של 2021, שממשלה לא יכולה להיות לערב בה את אזרחי ישראל הערבים ואת נציגיהם. למה? כי רם לא תמכה היום בחוק של ה-CBT או של החומרים האלה. פה סיימתי. לא, אתה לא הקשבת. את אומרת שממשלה שנשענת על הציבור, על המשותפת ועל רמי. אתה לא, קודם כל, המשותפת, בשום פנים ואופן אסור לה להישען על אנשים שלא מצהירים שהם אזרחי ישראל, נקודה. זה הכל, חיים, מקבלים את כל הביטוחים ואת כל הדברים, אבל הם לא אזרחי מדינת ישראל. צריך להצהיר למי, לא הבנתי, מי שצריך אישור הסכמה עם פנינה רוזנבלום להיות אזרח ישראלי. תסלח לי, כן, אתה... לא, אחמד מקלנסווה הוא אזרח ישראלי כמו פנינה מתל אביב או רמת גן. תסלח לי, כל עוד הוא לא מקבל את האזרחות שלו כאזרח מדינת ישראל, מה זה מקבל? הוא אזרח, בעינייך הוא לא אזרח שווה. לא, תסלח לי, בחיינתי לך, באמת, שמעודד טרור וכל הדברים האלה. באמת, לא הגענו פה לרמת מיקי זוהר, מה, תומכי טרור, לא באמת, בואי ננמק את הדיון. אני באמת חושבת שאתה מגזים, אוקיי? אני מבין שהיום רע"מ התנגדה ל-CBD וזה... אבל לא, זה לא קשור ל-CBD, זה קשור שהממשלה הזאת, שאין לה 61... מה היא בעינייך הממשלה הנכונה? מה בעינייך הממשלה הלגיטימית בישראל? הממשלה צריכה להיות ממשלה שלפחות מעל ל-61 קולות בשביל לתפקד, אי אפשר ככה לתפקד. ישראל, הממשלה הזאת הממשלה הזאת תוכל לתקוף בעזה, יהיה לה רוב. תוכל לתקוף בעזה, נכון, אתה יודע, אחמד טיבי, תן לתקוף בעזה, אתה צודק. אני מאוד רוצה לקוות. אחמד טיבי, תן לתקוף בעזה, נו באמת. אני מאוד רוצה לקוות. אני מאוד רוצה לקוות שאחמד טיבי ייתן לך לתקוף בעזה. זהו. בוא נראה. שצריך רק 30 שניות של הקשבה בשביל להבין שאני מעדיף שהממשלה הזו תצליח לייצר דרכים לשלום. האם בעיניכם התקיפה בעזה זו, זה הדבר שעליו שצריך לראות את כל זה? זה כל דבר ביטחוני, זה כל דבר ביטחוני. מחר יירו בלבנון, ואנחנו נראה לבנון. הם באמת יתמכו בזה, אתה יודע מה? מחר יהיה איזה פעילות בשטחים, נגד משהו, לא יודעת מה שזה, אוקיי? אז הם ממש תומכים. זה כיף לקחת את כל המנטרות ולזקק אותם לתוכנית אחת. הממשלה הזו יהיה לה זו, זו ממשלה שיש בה באמת את כל הגוונים, מזאב אלקין וגדעון סער, הימנים האידיאולוגיים, ועד הקצוות האחרות של מרץ ושל העבודה. בדיחה. אני לא כאן אהיה כדי להגן עליהם, אלא כדי תמיד לבקר אותם, אבל האם להגיד שזו ממשלה, שמקחו למשל את הסיפור שחוק האזרחות, שעלה בשבוע שעבר לדיון, זו דוגמה... פנינה, גם לפעמים, אולי נחכים גם אחד מהשני. דוגמה במה? שהם כיוון את האזרחות. חוק האזרחות זו דוגמה לכך שממשלה שהיא אכן מכילה מנעד רחב של דעות
ושל גוונים במדינת ישראל, היא מצליחה לקחת נושא מהותי, ובמקום להצביע עליו באופן 20 שנה הערכה של הוראת שעה, בלי חשיבה, בלי להבין את הדבר הזה, היא מנהלת דיון לגביו. האם יש פה צורך ביטחוני? מה בין זה לבין הומניטרי? כמה אנשים? יש פה ממשלה האופוזיציה הצביעה נגד הממשלה. האופוזיציה הצביעה נגד הממשלה בחוק האזרחות. את מדברת על פטריוטיות, על הליכוד. היית בליכוד, איפה הפטריוטיות? תקשיב לי. הם בעד להכניס מחבלים למדינת ישראל, להפוך אותם לאזרחים. נתניהו והחברים שלך בליכוד? אני רוצה לומר לך. זה היה רק לפני שבוע, לא לפני שנה. אני רוצה לומר לך, אני בכלל לא אוהבת את כל מה שמתנהל בכנסת היום. מדבר על הצבעה, זה לא התנהלות. אני גם לא אוהבת לא את הנושא הזה ולא את הנושא הזה, ותסלח לי, אני מאוד אוהבת את ערביי ישראל, אני עובדת איתם, אני נהנית מהם כל עוד אותו ערבי ישראל נאמן למדינת ישראל בלבד, נקודה. אני שוטף אצלם את הרכב וקונה אצלם חומוץ, ובואו תעשו איתי עסקים. די, פנינה, אנחנו 2021, אומרת שהקולות של אזרחי ישראל הערבים לא ראויים כמו הקולות של תושבי גבעתיים ופתח תקווה, זו אמירה שלטעמי אין לה מקום. תסלח לי. זה הדברים שאת אומרת, שממשלה שנמצאת, שנעזרת במשותפת להצבעות מסוימות. תקשיבי, יכול להיות שאתה באמת נורא רוצה להתפרסם. אם לא אמרת את זה, אבל אני לא אמרתי דבר כזה, אז תיזהר בדבריך, אדוני. תיזהר בדבריך, אני אסביר. אני בן אדם שחושבת שכל אזרחי מדינת ישראל שווים, ערבים, יהודים, חרדים וכולם. מי שמתנגד למדינת ישראל, בעיניי, שיחזיר את התעודת זהות שלו. גברתי, אדוני, נעבור עכשיו. זה הכל, אז תזהר בדבריך. לראש הממשלה נפתלי בנט, ולתפקודו בכלל ובמשבר הקורונה בפרט. הבוקר אני שמח לבשר שאחרי שורת שיחות עם מנכ״ל פייזר אלברט בורלה, סגרנו אתמול בלילה עסקה להקדמת משלוח החיסונים הבא ל-1 באוגוסט. יחד עם הקיים זה מבטיח מרגע זה מלאי רציף של חיסונים במדינת ישראל. לכן, מי שעוד לא התחסן, בעיקר צעירים אבל גם מבוגרים, תצאו היום להתחסן. As many life science companies in the world, Pfizer has collaborated with many governments around the world to fight this pandemic. But nowhere has this collaboration been more effective than in Israel. Israel should be very proud of being the leader nation in the world in the fight against COVID, and Pfizer is very proud for our contribution to your achievements. ישראל, איזה ציון היית נותן לנפתלי בנט עד עכשיו לגבי הטיפול בקורונה? לא כתב בריאות, ואני די, יש לי ריאקציה מכל ההתלהבות של הפיד, אנשים שלא באמת מעורבים ומבינים את החלטות הממשלה ואיך עובדים משרדי ממשלה, רואים איזשהו משהו במשרד התחבורה, איזו הצהרה, זה סיור שניצן הורוביץ וכבר מזילים ריר, כאילו פתאום הכל השתנה, בואו משרד איזה תהליך, לא באמת משהו השתנה פה בחודש, יש כמובן דברים שסדרי עבודה שהשתנו, מדיניות שמשתנה, לא חושב שיש פה איזשהו סדרים חדשים גם בענייני הקורונה, לניצן הורוביץ ומשרד הבריאות יש המון דברים, אם הוא רוצה אכן לעשות את הדבר הנכון כדי לזעזע את המערכות. נפתלי בנט, אני חושב שהוא פועל בצניעות, כפי שבהתייחס לכך שלא כל שיחה מלווה במסיבות עיתונאים. צניעות שהוא אכן ראוי לה. בסופו של דבר, בן אדם שראש ממשלה שברירי, שמייצג מעט מאות אנשים, הצניעות ראויה לו ויותר מכך. פנינה, מתברר שלא רק נתניהו יכול לדבר עם אלברט בורלה. תקשיב. מדבר שגם נפתלי בנט יכול לדבר איתו. דרך אגב, מדובר במנכ״ל של חברה פרטית, שהוא יהודי, ושיש לו פינה חמה לישראל, ואני לא מבין מה נתניהו התגאה כל הזמן, שהוא התקשר אליו בשלוש לפנות בוקר. קודם כל, אני חושב שהשאלה שלך היא קצת חוצפנית. למה? והיא חסרת הערכה. למה? אי אפשר לקחת את את הדוגמה אני, הזאת. אני אוימתי שאני צריך להיזהר, יוסי, השאלה שלך חוצפנית. פנינה, היא חסרת הערכה, מכיוון שאתה לא יכול להשוות בכלל את המצב הקורונה היום, אחרי שכמעט 90% מהמדינה מחוסנת, למה שהיה אז. אני חושבת שכל הכבוד לביבי, ומותר לתת לו את הקרדיט למה שהוא עשה,
והביא לנו את החיסונים הרבה יותר מהר מכל מדינה אחרת, ובזה אי אפשר, לקחת את הקרדיט. את חושבת שנתניהו רוצה שבנט יצליח? רק דקה. דיברת איתי על חיסונים, אז בואו ניתן כבוד לאנשים שפעלו ועשו והביאו אותנו עד הלום ל-90% מהמדינה הזאת שהיא מחוסנת. לבנט הרבה יותר קל היום, מכיוון ש-90% מהאנשים מחוסנים, אז זה לא כל כך חוכמה גדולה, עם כל הכבוד, אוקיי? נתניהו רוצה שבנט יצליח? אני בטוחה שלא. לא רוצה שהוא יצליח. כלומר, לא אכפת, לא אכפת לו שהתחלואה תעלה לקלקל את היחסים עם ירדן, העיקר שבנט ייקשה. אני לא, תקשיב לי, אתה אל תכניס מילים לתוך... לא, אני שואל, אני שואל. לא, אל תכניס מילים, אל תכניס מילים לדברים ש... או שהן עובדות או שהן לא עובדות, אוקיי? אני לא מאמינה שבנימין נתניהו, כאזרח מדינת ישראל, רוצה לפגוע במדינת ישראל, זה ברור שלא, כי אכפת לו יותר מכל אחד אחר. אבל אתה פשוט שוכח שתמיד אנשים באופוזיציה הם שונים ממה שהם בקואליציה. אז כך שזה היה גם בשמאל, שמה שעשה לפיד לביבי נתניהו, שאי אפשר לתאר כשביבי היה ראש ממשלה, וזה פוליטיקה... הקל בעוד יותר, הוא כמעט לא עשה כלום. הוא עשה הרבה. זה פוליטיקה מכוערת, לטעמי, פוליטיקה מכוערת, חסרת כבוד הדדי, חסרת הערכה, חסרת סטייל, חסרת הרבה מאוד דברים. זאת אומרת, זה על ביבי? את אומרת, זה על ביבי? אני מדברת על הפוליטיקה כולה, כולם, שמאל וימין. הבעיה היא כאן, זה שיטת הבחירות. הבעיה היא ריבוי מפלגות. הבעיה היא שצריכים להישען על, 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 על כל, בחיית דינה, עם 6 מנדטים, בן אדם יהיה ראש ממשלה, דרך אגב, הוא לא ראש ממשלה עם 6 מנדטים, הוא ראש ממשלה עם 62 מנדטים. ראש ממשלה בשיטה הקואליציונית במדינת ישראל, בנוי על רוב בכנסת. זה שוב הנדסת תודעה, אבל ישראל, אני רוצה ממך משפט אחד לגבי... אני לא מסכימה איתך, כי רק 6 מנדטים של אנשים שזה 200 ומשהו אלף. אבל הוא נתמך, אבל הוא נתמך. לא, אבל זה לא קשור משהו נתמך. בוודאי שזה קשור. בכל אופן, ראש ממשלה צריך להיות... זו השיטה במדינת ישראל. אז השיטה לא טובה. זה מה שאמרתי. עד עכשיו הייתה טובה, עד אתמול. היא אף פעם לא הייתה טובה. אני לא האמנתי בשיטה. למה 12 שנה לא שינה אותה נתניהו? לא, תסלח לי, באמת. 12 שנה, למה הוא לא שינה? נורא קל. עוד רגע נדרוש ממך פנינה להחזיר את האזרחות שלך, אם את לא מאמינה בשיטה הדמוקרטית הישראלית. השיטה הדמוקרטית היא לא טובה. היו צריכים להיות 2 מפלגות גדולות. אני בכלל בעד שמי שרוצה שמאל יצביע שמאל, ומי שרוצה ימין יצביע ימין. רגע, לשיטתך נתניהו ימין? כן. נתניהו לא ימין ולא אמין. איך הוא ימין? במה הוא ימין? הוא ימין ימין. בשחרור 1,000 מחבלים תמורת גלעד שליט? הוא ימין. בהצבעה בעד ההתנתקות? הוא ימין. באי פינוי חאן אל-אחמר? במה הוא ימין? הוא ימין. הוא ימין. ישראל, okay. משפט? הוא ימין. משפט? די נהנה לשמוע את השיח. אתה יודע, את האוסף בעיניי לפחות, זה אוסף טוב. של הרבה מאוד... עכשיו... דברים שכבר נשמעו, אני לא אגיד קלישאות, okay. אבל לחזור, לחזור לאותם דברים. עכשיו נדבר על נושא החשוב ביותר אולי. מצב בתי החולים בישראל. סוף סוף יש לנו נושא לא פוליטי שאולי תהיה כאן הסכמה רחבה סביבו, המצב בבתי החולים, עובדי המנהלה ששובתים, הסטאג'רים שעובדים משמרות מטורפות. הקורונה וגם לפני הקורונה צריך להוריד את הכובע בפני כל העובדים בבתי החולים, יש גם אחות שהיא עובדת שנים בבית חולים. זה לא להאמין את המסירות של האנשים האלה, זה לא להאמין את המסירות ואת מה שהם נותנים על חשבון בית ומשפחה ושעות ועניינים, ולדעתי ולא כל... ולא זוכרים לתגמול עולם. בדיוק ככה, וכל ממשלה, בלי יוצא מן הכלל, די, מספיק, מגיע להם תגמול על העבודה שהם עושים, שהם רואים לשבח, ובאמת אני מורידה את הכובע בפניהם, באמת, באמת, באמת. גם לעובדי המנהלה, ואנחנו מדברים גם על הסטאג'רים. כולם... כולם, ממש, עובדים כמו חמורים, ולא מתוגמלים, ולא כלום, וממש זה כואב עליהם. ולא רק זה, צריך בהחלט, למרות שחייבים לומר משהו אחד, לטובת המדינה הזאת, כי כשאני מסתובבת בעולם, ואני רואה את הרפואה בעולם, באמריקה, אתה יכול למות ואף אחד לא יתייחס אליך, אם אין לך ביטוח רפואי שעולה הון עתק,
אז בהחלט צריך להגיד משהו לגבי כל הממשלות שבנו את מערכת הבריאות שלנו, היא באמת מהטובות, מהטובות בעולם, ובבקשה, באמת, 12 שנה בכל זאת, וגם לפני ביבי, מערכת הבריאות שלנו היא מהטובות בעולם, ביחס לתושבים, את יודעת מי בנה את מערכת הבריאות הציבורית בישראל. אבל העובדים, נינה, את יודעת, היא היסטורית. העובדים צריכים לקבל הרבה יותר. ישראל, רגע, אתה לא חושב שהעובדים צריכים לקבל הרבה יותר? תראו, בפעמים הבודדות... ישראל, אני מבינה שכל דבר שקשור במפלגה, אני מבינה את הראש שלך, הבנו שאתה שונא את הליכוד ושונא את הימים, אבל לא יעזור לך כלום, אנחנו למעלה מ-56 מנדטים במדינה הזאת, אז כאילו שאתה שונא 56 מנדטים שהצביעו בדמוקרטיה, אז די, מספיק כבר עם השנאה הזאת. אני סופר פה, אני סופר פה 20 דקות מתחילת התוכנית, ואם הצלחת להתאפק ולגלות את כל הטוב הזה, רק 20 דקות לתוכנית, אז בסדר. יש טוב ויש רע, בכל דבר ובכל ממשלה. גם ממשלת המערך שהייתה, היו דברים רעים, גם ממשלת הליכוד היו טוב ורע. נינה, תוכנית רצינית, בואו, תוכנית רצינית, בואו נדבר. תקשיבו, אני באמת, בפעמים הבודדות שהייתי... אי אפשר רק כל הזמן, רק לרדת ולרדת ולרדת. צריך לתת קרדיט גם. רצוי לא בסיסמאות. רצוי לא בסיסמאות. בואו ננסה לדבר תוכן. בואו ננסה לדבר תוכן. תראה איך המדינה הזאת... חוץ מדי אגב, CBT, ולהגיד שכולם טובים והכל אפשר. יש גם מורכבויות. נינה, יש מורכבויות. תגיד לי. יש מורכבויות. אפשר לדבר עליהם. אפשר לדבר עליהם. לא הכל צריך להיות צבוע, מסודר. יש מורכבויות בסוגיות ציבוריות שצריכות להיות על סדר היום. עובדי המנהלה בבתי החולים ישראל והסטאג'רים עם המשפחות. לא ברור לי לך איך הגענו למצב כזה, שאתה נמצא בבית חולים ואתה פוגש אנשים שצריכים לטפל בך או ביקיריך, והם נמצאים במשמרת עבודה לאחר שהם כבר עומדים על הרגליים 20 שעות. זה דבר שאני לא יודע מה המקבילות שלו בעולם, אבל הוא רחוק מאוד מלהיות הגיוני. לצערי, למרות שכבר הרבה שנים יש ניסיונות של מאבקי המתמחים וכל הדברים האלה, והם לא מצליחים לתפוס, שמה ואולי הממשלה הזו באמת, שיש לה אוריינטציה הרבה יותר חלקים ממנה, אולי חברתית. אני, בוא, החודש הזה, החודש הזה לטעמי, עדיין לא הראה שניצן הורוביץ בשל לעשות את הדברים המשמעותיים והאקוטיים שחייבים במשרד הבריאות, אבל הלוואי, וזה בעיקר עלינו, אנחנו האנשים, בוא אולי נתפנה מלעסוק כל היום במה קרה במליאה שם ובהצבעה פה, יש פה סוגיות כאלה, אנחנו בתקשורת צריכים ללוות אותם, זה צריך לעמוד בראש סדר העדיפויות, זה אלפי העובדים וזו הבריאות שלנו, ומגיע לכולנו מערכת. אני חושב שהסכמנו לנושא הזה שלושתנו, ועכשיו נעבור לנושא האחרון שלנו לערב, חזון אחרית הימים, נתניהו יוצא סוף סוף מהמעון הרשמי בבלפור. מה חשבתם, שהוא לא יצא מבלפור? נו באמת, אז לקח לו עוד שבוע, עוד שבועיים, בכל זאת אחרי 12 שנה, יש הרבה מה לעשות, מה להרוס, מה לעשות, מה לארגן, מה לסדר. מה, אני לא מבינה מה ההתעסקות של התקשורת בכלל, הוא יצא מבלפור. מה, הוא לא היה יוצא מבלפור? נו באמת, לא מבינה את זה, אתם קצת מגזימים. אתם קצת לא יודעים לתת כבוד, בכל זאת, בכל זאת, ראש ממשלה 12 שנה, תעשו דבר קצת כבוד. ראש ממשלה 12 שנים היה מוכן לתת הכל, כן. לתת לגנץ להיות ראש ממשלה, לתת לגדעון סער להיות ראש ממשלה, אבל להישאר בבלפור. לא, הוא יצא, מה זאת אומרת? הוא הרגל את עצמו. אז היה התנאי שלו לכולם, אני נשאר בבלפור. תסלח כמו לי. כמו ששמשון שאב את כוחו ממחלפותיו, נתניהו שואב את כוחו מהקירות בבלפור. בלפור הפך לסמל. עובדה שהוא עזב. הוא שם הקים חומות, שם שם וילונות שחורים. עובדה שהוא עזב. וילונות שחורים. עובדה שהוא עזב. הפך את זה למתחם סגור ומסוגר. עובדה שהוא עזב. זה, תסלחו לי, כמו במדינות דיקטטורות, זה שהוא עזב, אבל כמה זה... לא, אתה קצת מגזים. אתה קצת מגזים. למה? כי אתה קצת מגזים, באמת. את נכנסת למתחם הזה בשנים האחרונות? אתה קצת מגזים. נכנסת למתחם הזה?
למה אתה נכנסת? יעד מבוצע. זה לא שיקח עוד הרבה זמן. לא, בשנים האחרונות לא נכנסת. אז ממי אתה ניזום? אני הייתי שם. אז ממי אתה ניזום? אני הייתי שם, ראיתי. ראיתי בבו עיניי את החומות, בוודאי. את החומות ואת הבילונות השחורים. אולי זה מבחינת ביטחון? יש את הביטחון שנותנים? זה היה התירוץ, זה היה התירוץ ליצור חיץ בינו לבין העם. בינו לבין המפגינים. הוא ממש היה לו חייץ. לגמרי. מה זאת אומרת? זה הראש ממשלה הכי מנותק שהיה פה אי פעם. תסלח לי, אני מאוד מצטער. ראש ממשלה בלי כרטיס אשראי, לך יש כרטיס אשראי, פנינה? יש לך כרטיס אשראי? יש לך כסף מזומן? יש לך צ'קים? אין לו, לא פנקס צ'קים, לא כרטיס אשראי, לא כסף מזומן. הוא לא זוכר מתי הפעם האחרונה שהוא נכנס לסופר, הוא לא זוכר מתי הפעם האחרונה שהוא נהג. מה העניין שלך בכלל? מה זה העניין שלך? הניתוק. למה אתה נכנס בכלל לכיס של בן אדם אם מחזיק כרטיס אשראי? לא מחזיק. מה זה העניין שלך? מלאכים היו מתחפשים לפשוטי העם כדי להרגיש מה קורה ברחוב. תסלח לי. הוא רואה את הכל דרך חלונות משוריינים שחורים. מה הבעיה שלנו במדינה הזאת? כי אתם נכנסים יותר מדי לדברים שהם לא קשורים אליך. למה זה? כסף שלנו. אתה צריך לבדוק אותו על המעשים שלו. לא, זה לא עניין פרטי. זה לא עניין פרטי. לא, פנינה, הבעיה היא לא במדינה. הבעיה היא לא במדינה שנכנסים לכי. והבעיה היא לא שלא אם אישרו או לא אישרו את הסיבות. אני מאשים אותו ציבורית, ובית המשפט מאשים אותו פלילי. השאלה איפה הלב נמצא, השאלה איפה הערכים נמצאים. לא השאלה אם נכנסים לכיס, או האם אישרו את הסיבות או לא. אבל תסלחו לי. תסלחו לי, באמת, זה לטעמי קצת מגוחך. תקשיב לי, מה אתה, קצת מגוחך שמבקשים. לא, מה הקטע שלך עם ה-CBD? לא הבנתי אותך. מצאת איזה משהו להתנפל? כי מצאת את הבעיות של מדינת ישראל שנכנסים לכיס, שמתעסקים בראש ממשלה, נבחר ציבור, מספר אחד במדינת ישראל. זו הבעיה של המדינה? ואתה מצאת את השטויות. זו הבעיה שלא שומרים על כבודו של ראש הממשלה. את מדברת על בן אדם שהצליח להסניע ובצדק וביושר את כל החצי מהעם שלו, שלא היה בצד שלו. מה עם החצי? הערבים נערו לקלפיות, השמאלנים היו אנרכיסטים. רק שנייה, לבינתיים. דורשת כבוד, פתאום הגעת מהאום, נינה רוזנבלום. תסלח לי, דורשת כבוד לנתניהו. יש לך בעיה עם אנשים שגילו הבעת שמחה מכך שהבן אדם עזב את בלפור? משהו פה לא מסתדר לך בממלכתיות של הבן אדם שידע לטנף ולהשמיץ ולהסניק כל בן אדם שהוא שונה ממנו? באיזה נקודה פוגשת אותך הממלכתיות הזו, הישראליות הזו, שפה צריכים כבוד? אם הוא לא יפסיק, אז אני אקום. אז לכן, אז לכן, אז לכן, אז לא, יש עוד נקודה. תתבייש, מכיוון שעדיין, עדיין עם 30 מנדטים, קיבל ביבי נתניהו בעצמו. מה שפה חשוב. אז פשוט תתבייש, באמת שתתבייש, אוקיי? יוסי, יש סיטואציה. ואני אחת מ-30 המנדטים האלה, תן כבוד ל-30 המנדטים. בניגוד למה שאת אומרת על הקולות של חלק אחר מהאוכלוסייה, כמו האזרחי ישראל הערבים, הקול שלך הוא ראוי, הוא לגיטימי, הקול שלך נשמע, הקול שלך היה בקלפי, והקול שלך גם הפריד במקרה הזה. קורה, לא קרה שום דבר. תני למשפט סיום שלך. ישראל, אל תפתח את הפה שלך. על דברים יש גבול, כי אתה, זה הוצאת דיבה. משפט סיום, בכל אחד משפט סיום, פנינה. בכל מה שקשור לערביי ישראל, שהם חלק מהעם שלי, והם חלק מהאהבה שלי. לא חלק מהעם, הם חלק ממדינת ישראל. אז אתה תיזהר בפה שלך. ולכן גם הקולות, האצבעות שמייצגות אותם בכנסת, הן לגיטימיות, כמו שאת לא רוצה להרגיש שהקול שלך, כי מצביעה בנימין נתניהו. גברתי ואדוני. אבל מה שחשוב, יש נקודה חשובה שאני רוצה לומר. יש הרבה טענות שבאות ואומרות כל הזמן, תראו, בסוף ביבי יצא, מה אתם רוצים? מה סתם דיברתם? הרי יש איזשהו תהליך. חצי משפט ישראל. יש איזשהו תהליך, וזה שהיו כל כך הרבה הזהרות, שבין היתר בזכותן אנחנו מצליחים להעביר את הדמוקרטיה בצורה מסודרת, לא אומר שהזהרות לא היו נכונות. בזכות ההזהרות אולי ישראל. לפחות חצי משפט, חלק בזכות ההזהרות, אנחנו הגענו לסיום. הגענו למצב שהעצם עובר בצורה תקינה. אני חושבת שיושב לידך בן אדם שמחפש רק יחסי ציבור ולא מתייחס לחצי מהעם, לחצי מהעם. שפנינה רוזנבלום העניקה ציון למישהו אחר שמעניין אותו יחסי ציבור, זה חלק שווה בתוכנית. גברתי, אדוני, הגענו לסיום התוכנית. אני רוצה להודות לפנינה רוזנבלום ולישראל פריי. תודה גם לצופים ולשותפים של דמוקרט TV. שום דבר מזה לא היה אפשרי בלעדיכם. כיכר סחריר בכל יום רביעי בשעה 19:00 אחרי המהדורה המרכזית. נתראה בשבוע הבא, ועד אז ייזהרו מסחרירים.